אוקיי, אחרי שחתכנו את התוף, יש לנו תוף לפי המידה שאנחנו ביקשנו ורצינו, יש לנו כאן מהלך שאנחנו צריכים לעשות אותו, שהוא מאוד מאוד מדויק וקשה, הוא בעצם אחראי לפתיחות של הסאונד שלנו, שהוא לא יהיה סתום, שהתוף יהיה פתוח לגמרי. יש כאלה שאומרים בחברות שונות, שהאג'ים שהם עושים הם 33 או אחרים, כדי לקבל שהתוף יהיה טיפה יותר סגור, לא. אני מעדיף לעבוד עם ראוטר של 45 מעלות, כי לסגור, תמיד אני יכול לסגור תוף, לפתוח אני לא יכול, ואנחנו עוברים לכאן, למכשיר הזה, שהוא עושה לנו בעצם את האג'ים, דבר מאוד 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 חשוב לסאונד. כאן אני אסביר כזה את הפעולה ממש של, של העבודה. זה מכשיר עם סכין של 45, רץ במאוריות מטורפות, גם חיצוני, גם פנימי, אתה שם אותו ומעביר את התוף בצורה כזאת. פנימי, אנחנו עושים את הפעולה הפוכה לגמרי. אחרי זה, זה יוצא למשטח של זכוכית, לראות שהכל מדויק וטוב, ובדרך כלל 99% המכונה הזאת היא מכונה מצוינת, היא מייצרת את ה-45 מדויק להפליא. בעצם, הדבר היחידי שנוגע בפלסטיק, באור שלנו, של התופים, זה החתיכה הדקה הזאת שהיא פחות ממילימטר נוגעת בתוף, ואז האור מצלצל עם כל הסאונדים האפשריים. כמובן שאם אנחנו רוצים לסגור אותו, אנחנו נסגור אותו קצת. אני לא מתעסק עם 33 אג' או אפילו פחות, ולא גם עם עגול. זה, את אותו אפקט אני יכול להגיע עם טיפ-טיפה של מונג'ל או גפה, ואני מעדיף את זה, כי אם אני אגיע למקום שהסאונד קצת סגור וחנוק, הטופים שלנו יהיה להם יתרון על כל טופ אחר מבחינת האופן סאונד שלו.